בוקר טוב, ידידים. אנחנו התחלנו אתמול את עניין הנהגת האדם בבית הכיסא. זה ייקח לנו כמה הרצאות קצרות. היום אנחנו נתייחס להמשך הסעיף הראשון הזה, הסעיף בית בסימן ג' שהתחלנו. למדנו אתמול שיהיה צנוע בבית הכיסא ולא יגלה עצמו עד שישב, זוכרים? עכשיו הרמ"א כותב בהגהה, ולא ילכו שני אנשים ביחד, כוונה בתוך בית שימוש. כמובן מדבר על הימים הקדמונים, שאז בתי שימוש היו פתוחים לכולם ויכולים להיכנס שניים, שלושה בבת אחת לאותו מקום. אז הוא מציע שלא ילכו שני אנשים ביחד. הוא ממשיך עוד כמה דברים, אבל בינתיים אנחנו נעסוק בעניין הזה. מה העניין הזה? מה פירוש ולא ילכו שני אנשים ביחד? מה ההסבר בזה? משום מה? אפשר להבין שזה משום צניעות, לא יפה שאחד ייכנס עם השני. אבל האם זה בגלל צניעות דווקא או בגלל עניין אחר? עניין הצניעות הוא שאחד לא יראה בה, זה נקרא בלשון חז"ל, הפירוע של חברו. כלומר, לא לראות אותו במצב שהוא יושב לעשות צרכיו. אדם אסור לו לראות את הגוף בזמן שהוא עושה את זה. וגם שלא יראה את המקום מאיפה הוא יוצא לו הדבר הזה. הבנתם, נכון? אז זה ודאי שיש בזה עניין של צניעות. אבל לדעתי יש עניין בזה משום כבודו של אדם. מה העניין כבודו של האדם כאן? בינינו, עצם העניין שהקדוש ברוך הוא נטע בנו את הטבע הזה ללכת לבית שימוש כל יום, הרעיון הזה, התמונה הזאת שמתייצבת בעיני השכל, היא לא נעימה. הרי האדם, כמו שכותב המסילת ישרים, האדם זה שיא הנוביליטי, שיא הייחוס, שיא החוכמה, פאר הבריאה, פאר היצירה. ופתאום, פאר היצירה הזאת, מה הוא עושה כל בוקר? נכנס לבית שימוש ועושה דבר לא נעים. זה נורא משפיל לראות איך שאדם, לא לחינם אמרו חז"ל, שאדם לא יתגאה, אסור לו להתגאות. מה יש לך להתגאות? תראה מי אתה, תראה מה אתה עושה בבית שימוש כל יום. עושה צרכיו, זה צורה יפה, זה לא יפה. אמנם הקדוש ברוך הוא יודע למה הוא עושה את הדברים האלה. כדי שאיך שיהיה, אדם לא יגיע לגאווה, שיזכור מהו, שיראה את פחיתותו. הרי כתוב, חז"ל אומרים שבשביל זה נברא אפילו היתושים, יתוש, שאם תזוח עליו דעתו, אומרים חז"ל, אם במקרה אדם יזוח עליו דעתו, אז הוא יתחיל לחשוב, מי אתה? אפילו יתוש קודמך, אפילו היתוש נברא לפניך. אבל כאן ממש זה מצב של פחיתות עצומה. אז זה יותר חמור מאשר שניים שהולכים ביחד וזה משום צניעות לא יראה אחד את השני ערום. אז זה לא הכוונה של השולחן ערוך כאן. אין כוונתו שזה דווקא בגלל שלא לראות אחד את השני ערום. למה? בגלל שכשהולכים לבית המרחץ, כולם ערומים. נכון או לא? ההלכה לא מגבילה אותנו בזה. אז ודאי שאנחנו מבינים שזה לא בגלל זה הוא אמר לא ילכו שני אנשים ביחד בתוך בית שימוש, אלא ודאי משום כבודו של האדם שלא יראה אחד את השני. מה אתה רואה את הדבר הזה? אם הוא יראה פירוע של חברו, כלומר איך הוא פורע בלשון נקייה, אז אתם יודעים שלעשות צרכים זה נקרא לפרוע. אז זה מראה את הפחיתות הנוראה של האדם. משום כבודו של האדם, לכן הוא אמר שלא ייכנסו, שלא ילכו שני אנשים ביחד. טוב, זה לדעתנו ונראה לנו שיש אמת בדברים האלה. עכשיו, מה תגיד אם נגיד אדם לא אכפת לו? אל תדאג, אין לו קפידה בפחיתותו. לא שם לב. אז טוב, אז אם ככה זה ודאי חוסר צניעות, אין מה לדבר בזה. ומשום זה גם כן אסור.
בזמנים הקדמונים היה פחד מסוים, הייתה סכנה מסוימת בתוך בבית שימוש. היו קוראים לזה סכנה של מזיקים. היה שדים יכולים לבוא בבית שימוש. בפרט שאז בתי שימוש היו מחוץ לבית, היו בשדה. ואז היה חשש להיכנס לבד, כי ידוע שכשאדם, נגיד במקומות איפה שמצויים המזיקים, לגבי אותם הימים. אז חזל אומרים שאדם לא ילך לבד, בגלל שהמזיקים, השדים נטפלים לאדם כשהוא לבד. אבל אם הם שניים, בדרך כלל עוזבים אותם. חוץ מהמקום, החזל אומרים בגמרא, חוץ ממקום איפה שהם נמצאים, שהמקור שלהם הוא שם. כמו למשל בבריכה. הבריכה, בריכת מים. שם זה ריכוז של מזיקים, של שדים. ולכן אפילו משניים יכולים להזיק. כמובן לא לימינו, זה לאותם הימים. הרי ידוע שרבותינו התפללו שהמזיקים יפסיקו להציק. ומאז אנחנו כבר, אפילו אנשים לא מאמינים כבר יותר במזיקים. אבל אם אתה תתבונן בגמרא, למשל בגמרא במסכת פסחים, דפים שלמים לענייני מזיקים. אז אתה חושב שסתם רבותינו מדברים דברים של אגדה שאין בהם ממש? אלא ודאי שהיה ממש בדברים האלה, אלא שאנחנו כבר, אנחנו בני מזל, אין לנו הדברים האלה, לכן הפסקנו אפילו להאמין בזה. אבל אז היה באמת פחד וסכנה להיכנס לבד לבית שימוש. לכן, אם במקרה אנחנו רואים שיש כאן פחד, כלומר יש מצב של סכנה, אז התירו שיכנסו שניים. אבל באיזה צורה? לא שיכנסו שניהם באותו מקום איפה ששניהם פורעים, אלא שאחד נכנס והשני בא מהצד השני ויכול להניח ידו על ראשו. כמובן אני מסתמך בזה, בעניין הזה, אז עוד פעם, אחד שם ידו על ראשו של השני, בזמן שהשני יושב ועושה צרכיו. ככה היה. וזה מובא במסכת ברכות בדף סמך ב', שם יש סיפור בעניין זה. שהיה אחד שהיה מביא ילדה במיוחד, שתשים כדי שהוא ייכנס והיא תשים את ידה על ראשו. ככה נחשב שני אנשים, מציאות של שניים, וככה המזיקים, השדים לא מזיקים. מה לגבי הנשים בעניין זה? אז הפרי מגדים כותב וגם כן מובא במשנה ברורה, שמשמע קצת מן הגמרא במסכת סנהדרין בדף י"ט, שהתקינו חכמים שנשים יכולות לספר זאת עם זאת, לדבר. למה? להם מותר לדבר. עוד מעט אנחנו נראה שיש הלכה שאסור לדבר בבית שימוש. אבל נשים התירו להם. למה? כדי שישמע קולם מבחוץ, מי שיכנס. הרי שם אז לא היה בית שימוש לגברים, בית שימוש לנשים. צריך להודות על הימים האלה, זה לא סתם. אבל באותו זמן, אישה הייתה נכנסת למקום איפה ש... אז מה יכול להיות? יבוא גבר וייכנס. אז צריך שישמע, כשהוא ישמע ושומע את קולם מדברות, אז הוא ודאי לא ייכנס. אז יש בזה עניין של צניעות גמורה, ודבר זה הוא יותר חשוב אפילו מהסכנה ההיא שהיה להם. לכן נכנסו שתיים, ואחת מספרת עם השנייה, וכל זה כתוב למעשה כף החיים הוא אוסר גם בנשים. אבל על כל פנים, אין מה להאריך כאן הרבה, כי הדבר הוא לא רלוונטי לימינו. טוב? די בנושא הזה. עכשיו נמשיך קצת בהגר שהוא ממשיך ואומר, וגם לא ידבר שם. כלומר, אדם נכנס לבית שימוש, אסור לדבר. וממשיך ואומר, ויסגור הדלת בעדו משום צניעות. זה אנחנו מבינים. הוא מביא את זה מהראשונים, מאור זרוע. אז עכשיו מה העניין הזה שלא ידבר שם? בואו נקדיש כמה זמן לעניין הזה. לא, וגם לא ידבר שם. כלומר, אסור להשמיע קול כשאתה יושב בבית שימוש. מה הסיבה לכך? בספר כף החיים, שם כותב בסימן שלנו בסעיף ו', הוא מגלה לנו גילוי עצום מעולם המיסטיקה. הוא אומר שיש איזה מין שד שנמצא בבית שימוש והוא מחתי. מה הוא גורם? מה ההשפעה שלו? ההשפעה שלו שגורם לך לעשות חטא, לעשות חטאים. אבל מתי? כשאתה מדבר.
כך מובא בספר אור ישראל בשם הארי הקדוש, מובא בכף חיים. אבל יש עוד טעם אחר שמובא בשם הרב בעל סולת בלולה באות ובית, שהסיבה שאסור לדבר בבית הכנסת זה כדי לא לתת לחיצונים, החיצונים זה המזיקים, השדים, מקום להיאחז בכל והדיבור של האדם, כיוון שהדיבור, הרי כבר הסברנו כמה פעמים שהשדים והמזיקים לאיפה הולכים? איפה שיש קדושה, נכון? דיברנו על זה באריכות. אז זה נקרא שהקדושה זה המקום שאיפה שהם רוצים להיאחז. הם גם מקנאים, רוצים קדושה. רק הקדושה דוחה אותם. לכן, אם אתם זוכרים, אמרנו כשאדם ישן, הנשמה יוצאת. כשהנשמה יוצאת, אז הקדושה יצאה, ועכשיו הגוף מקבל, נכנסים כוחות התומעה, כי הם אוהבים להיאחז במקום כזה. עוד דוגמה. חזל אומרים שתלמיד חכם אסור לו לצאת יחידי בלילה. למה? כי המזיקים נתפסים בו. ולמה תגיד? הרי התורה מגינה עליו. בכל זאת יש סכנה בגלל שהוא קדושה, הוא מוביל את הקדושה, והם אוהבים להיאחז בדבר שהוא יש בו קדושה. אז עכשיו, הקול של האדם זה הדיבור של האדם. הידעתם רבותיי שאין דבר יותר קדוש באדם יותר מהדיבור? הרי הדיבור זה המתנה המיוחדת שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם. הגמרא אומרת, מן דנפח מדילה כנפח. כשאתה נופח בזכוכית, בכלי זכוכית, לבנות את הזכוכית, אתה נופח. ומה אתה נופח? מהנשימה שיש לך מבפנים, הרוח שיש לך בתוכך. אתה נופח בתוך זה. אז זה מן דנפח מדילה כנפח. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כתוב בתורה, ויפח באפיו נשמת חיים. ובתרגום אונקלוס הוא אומר, ויהי לרוח, ויהי האדם לנפש חיה, אומר התרגום אונקלוס, ויהי האדם לרוח ממללה. ממללה הכוונה מדבר. כלומר, כוח הדיבור ניתן לנו כמתנה מן הקדוש ברוך הוא. מאיפה? מה השורש של הדיבור שאנחנו מדברים? מהנפיחה של הקדוש ברוך הוא בתוכנו. ויפח באפיו, השם נפח בתוך האדם הראשון את הכוח הזה שנקרא הדיבור, ובזה יצא שהוא יכול לדבר. והשורש של הנפיחה הזאת באה מאיפה? מהקדוש ברוך הוא עצמו. כלומר, הדיבור שלנו שורשו זה בנפיחה, באוויר של הקדוש ברוך הוא עצמו. אז אין לך דבר יותר קדוש מהדיבור, לכן אדם צריך נורא להיזהר מה הוא מדבר ואיך הוא מדבר, שלא ישתמש חס ושלום בלשון לא יפה. למה? כי אתה כמו שאתה משתמש בשרביתו של מלך לגולל בו את האשפה. זה אנשים שמדברים בלשון שרוחה ולא טובה, הם צריכים להבין שבזה הם פשוט חטא גדול הוא. כי הדיבור זה דבר קדוש מאוד. כיוון שזה קדוש, ממילא הוא הופך להיות מקור שרוצים החיצונים, המזיקים להיאחז בו. אם אתה תשמיע את קולך בבית שימוש, ישנו שד שם, שהוא עיוור, והוא לא יכול להיאחז בשום דבר, אלא רק בקול של האדם. אתה משמיע את קולך, אז הוא נאחז בך. עכשיו, מה ההשפעה של זה? מה אנחנו יודעים? וכי אנחנו יודעים הדברים האלה? אבל ככה רבותינו המקובלים אומרים. אז ודאי שאדם צריך נורא להיזהר שלא ידבר בבית שימוש. יש כאלה אנשים שלוקחים את הטלפון ובתוך בית השימוש הם מדברים בטלפון. כמובן כשיש דבר אמרג'נסי, איזה דבר שהוא באונס או משהו כזה, אני לא מדבר על דברים שיכולים לקרות לפעמים. אבל אם אדם באופן רגיל מכניס את הטלפון לתוך בית שימוש כדי לשוחח, ובזה הוא ממצא גם כן את הזמן ההוא, הוא עושה טעות גדולה, זה לא טוב. קודם כל לא יכולה לשרות ברכה בדבר זה, כי זה תומעה. אז לכן אני בא לשאלה הבאה, האם בכל מקרה לא ידבר? אמין, ואם יש איזה מצב קריטי, לא ידבר? המשנה ברורה בסימן שלנו בסעיף ד' כותב, שאם הוא לצורך גדול, אז זה תלוי. במה? הרי אדם נכנס לבית שימוש. הוא רוצה לעשות. נגיד עוד, וזה נקרא, הוא נפנה.
מתפנה, בלשון נקייה. אז אומר המשנה ברורה, אם הוא עוד לא נתפנה, עוד לא נפנה, עוד לא עשה צרכיו, אז הוא אומר אפשר שמותר לדבר. אבל אם נפנה והולך תוך כדי הפינוי, תוך כדי עשיית צרכיו, זה הוא אומר אפילו לצורך גדול אסור לדבר. כמובן לא נוכל להבין את סוד הדברים במילואם, אבל אפשר אולי להגיד שהרעיון כאן הוא שהתומעה הולכת וגוברת בזמן שאדם בתוך, בעשיית צרכיו. וזה דבר, התומעה יוצאת. כיוון שהתומעה יוצאת, אז התומעה יש בה ריכוז גדול, זה זמן לא טוב. כך כתב גם כן כף החיים. אז אולי זה הסיבה שבאותו זמן שהוא מפנה, ודאי שאסור לדבר. אולי אפשר להתיר לו לדבר בצורך גדול, אם הוא עדיין לא התחיל. מה אתה אומר, משה? אז הנה נבוא לשאלה הבאה. מה יעשה אדם אם אין דלת בבית שימוש? היום אנחנו לא מצליחים אפילו להבין את הדברים האלה. כי אין דבר כזה בלי דלת. אבל תדעו לכם שיש הרבה מקומות בעולם שלא קיים המושג של דלת בבית שימוש. יש מקום, יש בו חפירה, נכנסים וזהו, עושה צרכיו והולך. לא חושב לו על דלת ועל כלום. אנחנו נגיד תודה לקדוש ברוך הוא שיש לנו דלת לבית שימוש. כמו שהיה רגיל לומר עליו השלום הצדיק רבי אביגדור מילר, היה אומר, אדם צריך ללמוד להגיד תודה לשם, אפילו על הבניסטר. אתה יודע, כשאתה יורד מדרגות, יש לך על מה להישען, המעקה הזה. גם על זה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כי לא היה אז בזמנים קדומים. אדם צריך ללמוד להגיד תודה אפילו על כפתורים. יש לו כפתור במעיל שלו, יש כפתור. צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. הרי זה, אדם פשוט מתעלם בדברים מרוב רגילותו, ומרוב שהוא רגיל כבר בנוחיות. לא רק שהיה זמן, אפילו בימינו יש מקומות שלא חולמים בכלל על הדברים האלה. תלך לפרו או לנפל או בהודו, אתה עוד מדבר עליהם מה זה דלת בבית שימוש, יגיד לך מה, אני עשיר? כן. אז עכשיו מה יעשה אדם אם אין לו דלת בבית הכיסא, איפה שהוא מתפנה? ונניח אפילו יש דלת, אז היא נסגרת רק במאמץ גדול. והנה פתאום מופיע לו אדם אחר. עומד להיכנס, אתה נכנס לבעלה, רגע אחד. אז מה, הרי אסור לדבר, מה תגיד לו, אדוני, חכה, משהו כזה. אז כיצד ימנע בעדו מלהיכנס? נכון שהדברים נשמעים קצת מוגזמים, אבל למעשה הם מקורם בגמרא. הגמרא במסכת ברכות בדף סמך ב', שמה מדברת באריכות בעניין זה. ושמה מספרת על רב אחד שנכנס לבית שימוש, ופתאום שמע, עוד רב ידידו נכנס. איך ימנע בעדו מלהגיד לו, אדוני, איזה תיזהר? לדבר, אסור לדבר. אם הוא ידבר, השד שם יתפוס, יוחז בו. לכן, אומרת הגמרא, ינחר בקולו אליו. ואז הוא ישמע את הנחירה ולא ייכנס. כך הביאה משנה ברורה, וזה באמת ידוע בגמרא במסכת ברכות בדף סמך ב'. זה מה שמצאת להגיד לנו, רבי משה? עוד נדחק, עוד איזה שאלה כאן בעניין הזה. אמרנו, מה המקור לדין הזה שהביא הרמה? שלא ידבר בבית הכיסא? אז אמרנו לכם כבר, ברור, נראה לי, מדברי הגמרא במסכת ברכות בדף סמך ב'. הנה הלשון. בדף סמך ב' עמוד א', כתוב, אנן. הגמרא אומרת שם, אנן קבלה גמרינן, קבלה דבית הכיסא, שני דברים. כלומר, רבותינו אומרים, קיבלנו על עצמנו שני דברים בבית הכיסא. מה הם? צניעותה ושתיקותה. להיות צנוע כמה שאפשר, כמו שאמר, לא יתגלה יותר מדי, ושתיקותה, לשתוק. גם כן בדף סמך ב', מעניין מאוד בעובדה של רב ספרה, אמרתי לכם מקודם איזה רב, זה רב ספרה, הוא נכנס לבית כיסא, ואז מי בא אחר זה? לא פחות מרבי אבא, עליו השלום, רבי אבא כולו נכנס גם הוא. אז מה הגמרא אומרת שם? נחר לה אבבה, על הדלת, הוא עומד להיכנס, אז רב ספרה, עזה לו, כדי שידע שהוא נמצא. וככה רש"י גם כן, מסביר שידע שיש שם אדם.
ומשמע שלא רצה לשאול בפיו. מכאן המקור שלו, שאדם אסור לו לדבר, אפילו במצב שכזה. ושם בראשי כותב בדיבור המתחיל, ובית הכיסא של כבוד פירש, על מה אין מספרים בבית הכיסא. אסור לדבר בבית הכיסא. אין שם. וברמב״ם, בפרק ה' הלכות דעות, הוא כותב, אני מצטט, ולא ידבר כשהוא נפנה, אפילו לצורך גדול. יש לך גדול מהרמב״ם עצמו. הרמב״ם היה אדם בעל שכל מודרני, אם נוכל להשתמש במושג הזה. אבל הוא ידע את הדברים יותר מאיתנו, ואם הוא פוסק ככה, זה לא סתם. ובפירוש, בספר שערי תשובה, הבין מהרמב״ם שזה רק בעת שנפנה, שאפילו לצורך גדול ידבר. משמע שאם עדיין לא נפנה, אז לצורך גדול סובר הרמב״ם שיכול לדבר, כמו שאמרנו מקודם, אבל צריך עיון קצת בדבר הזה. אבל לי קשה שפטור לא יזכיר כלל מעניין זה, וכן מרן השולחן ערוך בטור לא, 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 לא נזכר שום דבר. הטור לא התייחס לדבר הזה. הרי ידוע שהמרן קודם כל מושך מדברי הטור ומדברי הרמב״ם כמובן, אבל הטור לא הזכיר בכלל את העניין הזה. צריך קצת להתבונן בזה, למה? יכול להיות שאפשר להסביר שהוא נתן לאחרים לדון בסוגיה הזאת. אפשר. עוד שאלה. האם הדין של בית מרחץ, זה לא בית כיסא, אתה נכנס להתרחץ, האם חל על בית מרחץ אותו דין כמו שחל על בית הכיסא בעניין הדיבור? כלומר, האם מותר לדבר בבית מרחץ או לא? הלוואי ויכולתי לספר לכם איזה דבר, אבל לא בפני המצלמה. רב גדול שנכנס, אהלן, אומר לי, נכנסו למקווה. טוב, אז זה השאלה. הבנתם את השאלה? האם מותר לדבר? יש ספר נפלא בהלכה, יש לי את זה שם, נקרא שולחן הטהור, של אחד מהאדמו"רים המקובלים הגדולים שהיו לפני כ-200 שנה. והשם שלו היה רבי יצחק אייזיק מקומרנה. מקובל, אפילו השולחן ערוך שהוא כתב, זה נקרא שולחן הטהור, על פי הקבלה. ושם כתוב בסימן ג' בסעיף ג', אסור לדבר שום דיבור בבית הכיסא, אפילו דיבור קטן. זה בבית הכיסא. ובבית המרחץ הוא כותב, מידת חסידות שלא ידבר אף אלא דבר הכרחי, שהוא צורך שעה. יש לו פירוש שמה שנקרא פירוש זר זהב. והוא כותב שמה, מביא את לשון הארי הקדוש, שפסק שאסור לדבר שום דבר קטן בבית הכיסא, למה? כי שמה שורה רוח רעה, והשם של הרוח רעה שיש בבית הכיסא נקרא תניה, וזה מסית לכל דבר רע. כלומר, האדם מדבר, יש איזו תומעה שחלה על הדיבור וזה גורם לאדם לחטוא. ועל מה שאמר על בית המרחץ שממידת חסידות שלא לדבר, פירש בפירוש ההוא זר זהב, שכך ראה לרבותיו הקדושים, למה? כפי שהסברנו מקודם, הדיבור יקר מאוד. רק זה לבד ילמד אותנו כמה חשוב להתבונן היטב לפני שמדברים. מעניין שאפילו הצרפתים מאומות העולם הבינו את זה, והם אומרים בצרפתית, il faut tourner la langue sept fois avant de parler. שלפני שאתה מדבר אתה צריך לסובב את לשונך 7 פעמים בתוך הפה. הרי למה? ללמד אותך שכדי להוציא מילה תחשוב קודם, כי הדיבור יקר מאוד. אם תרשו לי, אני אכניס כאן עוד איזה שאלה. הרי אנחנו מדברים על שדים בבית שימוש, ישנו שד אחד. יש מקור מדברי רבותינו, מהגמרא, האם יש מקור לדבר הזה שמצוי בבית שימוש איזשהו שד? נכון, התשובה היא כן. תעיין במסכת גיטין בדף עין, ושם כתוב המאמר כדלהלן, ואני מצטט, תנו רבנן, הבא מבית הכיסא, אתה יצאת מהבית שימוש? גמרת, יצאת? אל ישמש מיטתו, אל תהיה עם האישה,
אותו רגע במיטה, לא לשמש. עד שישהה שיעור חצי מיל. כלומר, כמה לוקח לכם ללכת ברגל חצי מיל? נאמר אולי חצי שעה. אז תחכה חצי שעה. אל תהיה עם האישה בדיוק אחרי שגמרת בבית שימוש. למה? זה גמרא מפורשת, זה דברים רציניים. מפני ששד בית הכיסא מלווה עמו. אתה יוצא, הוא יוצא איתך קצת. ואם שימש, אם לא שם לב לזה והלך ישר עם האישה, הוויין לו בנים נכפים. הבנים יהיה להם חס ושלום מחלה. אם במקרה נתעברה, אם האישה נתעברה מאותו תשמיש, כך מפרש רש"י. תראה, כמה להתייחס לדברים האלה בימינו, לא אני אחליט בזה. אבל למה לא, מה יש להפסיד אם אדם ישים לב לדברי רבותינו, שיסודתם בהררי קודש? כך כתוב גם כן בזוהר הקדוש, בהקדמה בדף י' עמוד ב', וזה לשון הזוהר הקדוש. רוחה חדה, יש רוח, כלומר שד. אית בכל בית הכיסא דעלמא, בכל בית כיסא של העולם ישנו שד. דשריית המן, שיושב שמה. ויתהנה, ממה הוא נהנה השד הזה? מההוא לכלוכה ותינופה. מהלכלוך והתינוף של, שיוצא מן האדם. ומיד שרה על אינון אצבען דידוי דברנש. והרוח ההוא הולך נתפס באצבעות של האדם. אתה רואה למה רבותינו רוצים מאיתנו שמיד שאתה גומר מעשיית צרכיך, הדבר הראשון זה ליטול ידיים, לסירוגין כמובן, עוד פעם לסירוגין. למה? כי התומען עוד פעם נתפסת, השד הזה נתפס באצבעות של האדם, וצריך לסלק את זה. הבנו רבותיי. תרשו עוד כמה דקות או שאין זמן? בואו נפסיק כאן.